פני שבע גבעות בלב השפלה, ממוקמת המושבה גדרה. יישוב קטן עטוף בצמחייה ירוקה, המתאפיין באווירה משפחתית נעימה. מיקומה הגיאוגרפי, יחד עם התפתחות אורכי התחבורה הראשיים סביבה, ובשילוב עם אופייה הכפרי המיוחד, הפכו את גדרה לאבן שואבת לאוכלוסיות מגוונות, החיות ביחד ותורמות לאופייה המיוחד של המושבה. גדרה נחשבת ליישוב שקלט עלייה בהצלחה. קהילת העולים תרמה רבות לפיתוח היישוב, ובמהלך העשור האחרון חוותה גדרה התפתחות מואצת. מספר התושבים ביישוב הוכפל, ונכון לשנת 2013, מונה גדרה כ-24,000 תושבים. גדרה הוקמה על ידי 9 חברי תנועת בילו, שעלו לקרקע בחורף 1884. מקימי היישוב היו קבוצה קטנה של אנשים, בעלי חזון, אשר באו להגשים את חלומם להקים יישוב המושתת על ערכים של עבודת האדמה, עצמאות כלכלית וחינוך. על הדגש המיוחד הניתן לחינוך עוד בימי הקמת היישוב, ניתן ללמוד מתוך פרוטוקול הבילויים. קיום תקוות התאזרחותנו בארץ הזאת אינו תלוי אלא בטיב התפתחות הדור הצעיר הבא אחרינו. אני יליד גדרה, אבא שלי בא מתימן, אמא שלי באה מלוב, בשנות ה-50 הכירו במעברה, והם עברו לגור בצריף בשיכון עברים. אני כאסטרטגיה לקחתי את הנוער בגדרה, משקיע בו מיליוני שקלים, גם בחינוך הבלתי פורמלי וגם בחינוך הפורמלי. מתוך ראייה הוליסטית של צרכי היישוב ובשילוב עם תפיסת העולם של ראש המועצה, גובשה תוכנית החינוך האסטרטגית של גדרה. אחד הכלים המשמעותיים שנולדו מתוך התוכנית הוא גוף שנקרא מנהלת החינוך. לגבי בוגרי בית הספר תשע"ב... מנהלת החינוך בגדרה היא קבוצה מאוד רצינית של אנשי חינוך. אנחנו מגיעים לבתי ספר, להתחבר לצוות, להתחבר לילדים. זה כמו בעל עסק שכל היום נמצא. מייעלים את התוכניות הבית ספריות, מקשיבים למנהלים מה הצרכים שלהם, ולתת מענה לצרכים היומיומיים של בתי הספר. בשנות ה-50 הגיעו לגדרה כל העברים שהיו בעלייה של שנות ה-50 בכל הארץ, ובנו פה כפר שנקרא כפר אוריאל, כפר שיכון עברים. פה נולדתי, פה אני ומשפחתי למדנו לחיות עם השונה. למדנו שהשונה הוא לא משהו שאי אפשר לחיות איתו, אפשר לעזור לו, אפשר להתקדם איתו, וגם אפשר ללמוד ממנו. החינוך המיוחד מקבל דגש מיוחד בגדרה, אשר מקצה משאבים רבים על מנת לספק לתושבים מענה בתוך היישוב. אני אבא לילד בן 6. הילד אובחן בגיל 2 ו-8 חודשים עם קשיים תקשורתיים. החלטנו שאנחנו כן נכניס אותו למסגרת מיוחדת. המסירות של האנשים היא גבוהה, כמה אכפתיות, כמה המערכת הפורמלית נותנת לילד את כל מה שהוא צריך. אין לנו כתמיכה להורים בכל שאלה, בכל מענה, מלמעלה עד למטה. התמיכה שקיבלנו בכלל ממחלקת החינוך פה במועצת גדרה הצליח לגבור על כל הקשיים ולעבור לגן רגיל. מדיניות הדלת הפתוחה בגדרה היא מדיניות שהיא יומיומית, שעה-שעה, דקה-דקה. פתיחת גן ילדים לחינוך מיוחד שנותן מענה ל8 ילדים, זאת ראייה רחבה יותר של החינוך שממוקדת קודם כל בקידום הילדים בעלי הקשיים, וזאת אמירה יישובית. חלק מהפצת התורה של טיפול בשונה, אנחנו עושים צעדה כל שנה, ונקראת צעדת ערן, על שם ערן אלמוג. מגיעים התושבים, צועדים ביחד. השנה הגיע הרמטכ"ל בני גנץ, הגיע שר הרווחה מאיר כהן, והגיעו מכובדים נוספים, חברי כנסת, להחדיר את הדעה לתושבים לטיפול בשונה. במהלך השנים האחרונות נבנו 4 גנים לילדים מעוכבי התפתחות ושני בתי ספר לחינוך המיוחד. אנחנו שנה שלישית בגדרה. השנה עברנו למבנה מכובד וראוי. ראש המועצה, גדרה, פתחו לנו את הדלת ואנחנו מאוד מוקירים על זה. בית ספר חינוך מיוחד שנותן מענה לא רק ליישוב עצמו, אלא בעצם יש תלמידים שמגיעים מכל המחוז. אני חושבת שזה לא ברור מאליו. הקימו לנו מבנה, והוא נמצא במקום מרכזי בגדרה. לא רק שלא מסתירים את
החבר'ה, התלמידים עם הצרכים המיוחדים, אלא שמים אותם על המפה. אותי זה מרגש. כחלק מההשקעה בפיתוח תשתיות החינוך, נבנו בסך הכל 9 גני ילדים חדשים ו4 בתי ספר. כמו כן החלה בנייה של ספרייה ואודיטוריום בתיכון רמון. מרכיב נוסף בתוכנית הינו תוכנית המצוינות. במסגרת זו התלמידים רוכשים כלים ללמידה ומחקר, לאיסוף מידע, לעבודה בצוות ולפיתוח כישורי למידה עצמאית, תוך מיצוי מרבי של יכולותיהם וכישרונותיהם. בין התוכניות הפועלות ביישוב נמצאות תוכנית תעשי ידע, תוכנית מצוינות 2000, הפועלת בכל בתי הספר היסודיים ביישוב, ותוכנית נוער מוביל שינוי, הכוללת בין היתר מפגשים בין בני נוער לבין קשישים. כחלק מפיתוח מנהיגות בקרב בני הנוער, מתקיימות פעילויות של מועצות תלמידים, מועצות ירוקות, חונכות תלמידים צעירים, וכן ועדת יועצי ראש המועצה. ועברנו שם פעילויות אתגריות, לטפס על עצים, והיה תחרות. דאגנו לפתוח פה תוכנית שנקראת יועצי ראש המועצה. יועצי ראש המועצה במועצת הנוער באים ומייעצים לראש המועצה על כל מיני פרויקטים ביישוב, והנוער בגדר היום מאוד מגובש, פועל ביחד, עושה אירועים משותפים. פרויקט מיוחד נוסף המתקיים ביישוב הוא פרויקט קריאה בהנאה. מתנדבים קוראים ספרים ביחד עם תלמידים, ובכך מעמיקים את החיבור והאהבה לספר ולספרות. פרויקט למידה חוץ-כיתתית מציג את העולם הממשי, הקונקרטי. למידה חוץ-כיתתית מאפשרת התנסות ישירה, הבנה של יחסי הגומלין בין האדם והסביבה, זיהוי בעיות ופיתוח אחריות סביבתית. המועצה המקומית גדרה הינה חלוצה באזור בהשקת תוכנית יום לימודים ארוך, אשר הושקע בשנת הלימודים תשע"ג. התוכנית מייצרת רצף חינוכי בין החינוך הפורמלי והבלתי פורמלי, וכוללת חוגים כגון קריינות, היכרות ועבודה עם בעלי חיים, משחקי ספורט, אומנויות לחימה, מדע ועוד. סיפור ההצלחה של גדרה מגלם את תמצית הציונות, מושבה המקבצת בקרבה אוכלוסיות מגוונות, אשר הפכה לסמל ומופת של קיבוץ גלויות וחיים בשיתוף כמשפחה אחת גדולה.